טוב, שלום לכולם, שלום רועי, ברכות על היבחרך מחדש לנשיא להב. אנחנו עושים הרבה עבודה ביחד, ואני בטוח שאתה תמשיך לעבוד גם בשנים הקרובות לעזור לקדם את התחום הזה. טוב, אז מה שבאתי זה אחד לספר לכם קצת על מי הם העסקים הקטנים והבינוניים. אתם חלק מאיזושהי אוכלוסייה שמדברים עליה הרבה, אבל קצת נתונים, קצת לדעת מה קורה ברמת המקרו, וגם אחרי זה נדבר על דברים שהמדינה עושה. זה לא כל הדברים, זה חלק מהדברים, יש הרבה מאוד, אבל הזמן קצר. אז מי הם העסקים הקטנים והבינוניים? עסק קטן ובינוני הוא עסק שהמחזור שלו עד 100 מיליון שקל, הוא מעסיק עד 100 עובדים, זה כל העסקים הקטנים והבינוניים. בתוכם יש עסקים קטנים, הגדרה של עסקים קטנים שהם עד 20 מיליון או 20 עובדים, והגדרה של עסקים שהם עסקים זעירים, עסקים שמעסיקים עד 5 עובדים או 2 מיליון שקלים מחזור. כשאנחנו בודקים בעצם מים במשק, אנחנו רואים שהעסקים הקטנים והבינוניים הם 99% מהעסקים במדינת ישראל. 70% מתוספת המשרות החדשות שנוצרות בכל שנה, אם אנחנו רוצים להסתכל נטו אחרי 5 שנים, כמה משרות נוצרו, ממי הם נוצרו ואיזה משרות החזיקו מעמד, אנחנו רואים ש70% מהתוספת של המשרות שנוצרו הם משרות שנוצרו בעסקים הקטנים. סך הכל 60% מכלל המועסקים במשק ו-52% מהתוצר העסקי. כשאנחנו מסתכלים על התוצר הריאלי של העסקים, לאורך שנים אתם רואים שהתוצר של העסקים הקטנים הוא בכחול, גבוה יותר מהתוצר של העסקים הגדולים, וזה משהו שהוא בעצם לאורך שנים. אם אנחנו בודקים את זה, וגם בהשוואה בינלאומית, אנחנו רואים שהעסקים הקטנים והבינוניים הם אלה שעוזרים למשק בדרך כלל לצאת משלבים של מיתון ולהתפתח הלאה, וזה נתונים שהם גורפים בכל העולם. כשאנחנו בודקים ילודה ותמותה של עסקים קטנים ובינוניים באופן יחסי לעולם, אנחנו רואים שבמדינת ישראל נפתחים יותר עסקים ונסגרים פחות עסקים מהממוצע במדינות ה-OECD. כשיש מדינות שבהן נסגרים יותר עסקים מאשר נפתחים, הדבר שבעיקר מעניין אותנו כשאנחנו מסתכלים על זה, זה הדלטה. עד כמה יש פתיחה נוספת של עסקים וגידול במספר העסקים הקטנים והבינוניים. סך הכל אנחנו רואים דלטה של בסביבות 3% בכל שנה, גידול במספר העסקים הקטנים והבינוניים לאורך שנים. פה כדאי גם לדבר, יש איזה נתון שמדברים עליו הרבה, ש80% מהעסקים נסגרים בשנה הראשונה. זה נתון שהוא לא נכון, שומעים אותו הרבה בגלל שבשנה בערך נפתחים 50,000 עסקים ונסגרים 40,000. ומתישהו מישהו עשה איזשהו חישוב וחילק את ה-40 ב-50 והגיע ל-80%. והתעלם מכל שאר העסקים שקיימים. אז בסופו של דבר, אם מסתכלים על תמותה של עסקים, בשנתיים הראשונות, עד 15% מהעסקים שנסגרו, לא מחזיקים מעמד שנתיים. כשאנחנו בוחנים מה הקשיים, אנחנו בעצם עושים סקרים, אנחנו שואלים אתכם, בעלי העסקים הקטנים והבינוניים, מה הקשיים שלכם, מה הדברים שמפריעים לכם להתפתח, מה הדברים שגורמים לכם אולי לחשוב לסגור את העסק. אנחנו רואים שהחסם העיקרי זה נושא של מציאת לקוחות ותחרות, תחרות קשה גם מול עסקים גדולים, אבל גם בין העסקים בינם לבין עצמם. יש נושא של עומס בירוקרטי, זמינות כוח עבודה, שזה משהו שאנחנו רואים אותו הרבה בשנים האחרונות, בעיקר מאחר והמשק נמצא במצב של תעסוקה מלאה, קשה למצוא עובדים, אנחנו רואים את זה גם בעסקים קטנים וגם בעסקים גדולים, ונושא של גישה למימון. אז אם אנחנו בוחנים את הנושא של רגולציה, בירוקרטיה, ובודקים איפה אנחנו נמצאים ביחס לעולם, זה גרף של מדינות ה-OECD שמראה את העומס הרגולטורי. אנחנו נמצאים מקום שני אחרי טורקיה, זה מקום שני אחרי האחרון בתור. טורקיה היא במצב הכי גרוע, יש בה הכי הרבה עומס בירוקרטי, זאת אומרת שאנחנו במצב לא טוב, יש הרבה מה לשפר. עוד דבר שאנחנו בוחנים זה פריון של עסקים, עד כמה אתם מצליחים להפיק יותר מעובד נוסף. בגדול הגרף הזה אמור להיות כמור, זאת אומרת ככל שהעסק גדול יותר הוא מצליח להפיק יותר. במדינת ישראל אנחנו רואים גרף כאור, יש פה איזושהי בעיה בעסקים, בעיקר העסקים הבינוניים של 5 עד 100 עובדים, שבהם הפריון הוא נמוך יותר אפילו מעסקים שהם עסקים זעירים, שזה משהו שלא נהוג בעולם לראות אותו. אז מתי אתם משלמים מיסים?
אבל אתם צריכים לשלם את זה בזמן, נכון? אם אתה לא משלם את זה בזמן, אז יש ריביות, כנסות. אם יש לך הרבה מס, אתה צריך לשלם אותו בזמן. אז אנחנו בדקנו מתי אתם מקבלים תשלומים, בעיקר מגופים ציבוריים, וראינו שהעסקים לא מקבלים את התשלומים בזמן. הם מקבלים הרבה פעמים שוטף פלוס, נגיד הממוצע היה בסביבות שוטף פלוס 80. הבעיה בממוצעים זה שאם אתה לא יודע מה סטיית התקן, אז הוא לא אומר הרבה. ובתוך הממוצעים האלה יש עסקים שמקבלים אפילו שוטף פלוס שנה במקרים שהם לא, ממש ממש לא טובים. וכאן בעצם מה שאנחנו עשינו זה חוקקנו חוק שנקרא חוק מוסר התשלומים. זה חוק חדש שנכנס לתוקף לפני שנה. החוק הזה מחייב את הממשלה לשלם שוטף פלוס 30 בכל ההתקשרויות החדשות שלה, כל החוזים החדשים שהמדינה מוציאה, היא מחויבת לשלם שוטף פלוס 30. רשויות מקומיות מחויבות שלהם שוטף פלוס 45, יש עוד גופים ציבוריים שזה חברות ממשלתיות וכו, הם גם מחויבים לשלם בזמן, ובין עוסקים, בין עסקים בינם לבין עצמם, אנחנו בעצם מאפשרים לכם לקבוע איזה תנאי תשלום שאתם רוצים. הרבה פעמים בעל עסק נותן איזושהי הטבה בתנאי תשלום לבעל עסק אחר, ואנחנו לא רוצים לפגוע בתנאי תחרות של המשק, אבל במידה ולא כתוב אחרת בחוזה ההתקשרות, החוק קובע שמשלמים בעצם שוטף פלוס 45. החוק גם מתייחס לכל מיני מקרים של יחסים שהם בין חזקים לחלשים, ובעצם מקבע איזשהו סטנדרט שמחייב לשלם בזמן ולשלם בתקופות זמן שהן תקופות זמן הגיוניות. אז אנחנו בחנו את שנת 2016 לפני שהחוק נכנס, ושנת 2018 רצינו לראות מה קורה עם מוסר התשלומים, ואתם רואים שאשראי הספקים ירד באופן משמעותי בין 2016 ל-2018, כשאשראי הלקוחות זה תלוי, אתם מחליטים איך אתם נותנים את אשראי הלקוחות לעסקים שלכם. נראה שהחוק הרגע עובד, גם בהתקשרות החדשות של הממשלה אנחנו רואים שיש בגדול עמידה בחוק. יש עדיין התקשרויות עם חוזים ישנים, הרבה פעמים הממשלה עושה חוזים לחמש שנים ושם הכללים הם כללים אחרים, אבל ברוב ההתקשרויות הממשלה כבר משלמת שוטף פלוס 30. זה לגבי הנושא הזה. יוזמות נוספות שבעצם ביצענו בתחום הזה של הרגולציה מעבר לחוק מוסר התשלומים זה נושא של דיווח מע"מ על בסיס מזומן. היום רוב העסקים במשק, יותר מ-80% מהעסקים במשק מדווחים מע"מ על בסיס מזומן. מה זה אומר? זה אומר שאתם נותנים את חשבונית המס רק כשהכסף נכנס. בשנות ה-70 המדינה הקימה מין חוק הזה, חוק מע"מ, אמרה אוקיי, אני עכשיו אתחיל לגבות כספים, אמרה מי יגבה אותם? אתם המעסיקים, אתם העסקים, אתם תגבו את זה ותעבירו את זה אליי. איפשהו שם מישהו התבלבל והפך גם את העסקים להיות מוסד בנקאי, ואמר שאתם צריכים לשלם את המע"מ לפני שקיבלתם את הכסף, ברגע שהכרתם בהכנסה. מבחינתנו זה עיוות מוחלט, ואנחנו פועלים כל הזמן על מנת להגדיל את הנושא הזה של תשלום מע"מ על בסיס מזומן, ולהפוך את הנושא הזה ככה שזה יהיה התשלום רק על בסיס מזומן. כרגע זה רוב העסקים כבר נמצאים שם. פעלנו להקלות בעיצומים כספיים, כל מיני חוקים של רגולטורים שהם יכולים לבוא אליכם ולתת לכם עיצומים כספיים. בחלק גדול מהחוקים כבר יש הגבלות לפי גודל העסק, אתה לא יכול לתת מעבר להיקף מסוים מהמחזור, אתה לא יכול לסגור את העסק על ידי זה שתיתן לו עיצום כספי. אנחנו פועלים להתאמת מכרזים של הממשלה, של רשויות מקומיות, לנושא של יכולות של העסקים הקטנים והבינוניים. לא מזמן חתמנו על הסכם עם מרכז השלטון המקומי שמחייב בכל מיני כללים שקשורים להנגשה של מכרזים, ואנחנו פועלים גם ביום ויום בנושא הזה. מדד ידידותיות של הבנקים זה מדד שאנחנו מפרסמים אותו אחד לחצי שנה, מייצר איזושהי תחרות בתוך המערכת הבנקאית לנושא של עסקים הקטנים והבינוניים. יש עוד מספר גדול של פעולות שנעשו בשנים האחרונות, וכן, זה מלחמה יומיומית, צריך כל הזמן, יש הרבה מאוד דברים שצריך לעשות, צריך כל הזמן, וצריך את הגב שלכם גם על מנת שנוכל לקדם את הדברים האלה. זה בחור בשם דני, הוא בן 23, הוא רוצה לפתוח מסעדה, הייתם נותנים לו הלוואה? רוב הסיכויים שלו, הוא גם בן 23 וגם מסעדה, זה נחשב תחום יחסית מסוכן. כשאנחנו שאלנו את הבנקאים מה הם אומרים על הנושא הזה, אז היה איזה בנקאי אחד שאמר לי שהוא היה נותן את ההלוואה אם הוא יודע שאבא שלו גר בצהלה. זאת אומרת, הוא ייתן לו את ההלוואה אם הוא יודע שיש כבר את אם הכסף כבר קיים. אנחנו מבינים שיש קושי כזה לעסקים קטנים.
אנחנו בעיקר מחפשים את אלה שמתקשים לקבל את ההלוואה מהבנק, כי הם נמצאים ברמת סיכון קצת יותר גבוהה ממה שהבנק רואה מול עיניו, ולצורך זה הקמנו קרן שנקראת הקרן בערבות המדינה, היא פועלת עם 4 בנקים. הקרן הזאת היא בעצם נותנת ערבות לבנק, והיא אומרת לו, אם העסק לא יחזיר את ההלוואה, 70% מהסכום המדינה תשלם לך. למה אנחנו עושים את זה? כי אנחנו רוצים שהבנק יראה מול עיניו סיכון נמוך יותר ויסכים לקטט הלוואות שהן הלוואות מסוכנות יותר. אם הדיפולט, שיעור ההחזר של ההלוואות במערכת הבנקאית, מישהו פה יודע על מה עומד? 0.5%, נכון, רואי, אבל אתה זה. לא פייר. הדיפולט בקרן בערבות מדינה עומד על 10%. 10% שמתוכם המדינה מממנת 7% בכל שנה, אנחנו נותנים שם הלוואות מסוכנות יותר. מבחינתנו כמדינה, אנחנו רואים את ה-90% שהם לא בדיפולט, ה-90% שיצליחו, שיגדילו את העסק, שיסיקו עוד עובדים ויגדילו את התוצר. ולכן הקרן הזאת היא קרן שמעניינת אותנו. בכל שנה מוגשות כ-700 בקשות, היקף ההלוואות השנתי שהקרן נותנת היא כ-2 מיליארד שקלים. תראים פה את היקפי ההלוואה הממוצעים, 326 אלף שקל לעסקים קטנים ו-2.5 מיליון לעסקים בינוניים. אחד הדברים שאנחנו יודעים זה שהבנקים ירצו יותר לתת הלוואות לעסקים הבינוניים, ולכן בעסקים בינוניים יש להם קאפ. הם לא יכולים לתת יותר מ-30% מהכסף בקרן, לא יכול להינתן לעסקים הבינוניים. 70% מהכסף מיועדים אך ורק לעסקים שהם עסקים קטנים. כשאנחנו שואלים את בעלי העסקים שקיבלו את ההלוואות עד כמה הקרן הייתה תוספתית, אנחנו רואים שהם אומרים שהיא הייתה תוספתית, הם התקשו לקבל את ההלוואה מהבנק בדרך אחרת, ובעצם דרך זה שהם הגיעו עם ערבות המדינה, הם הצליחו לקבל את ההלוואה, וזה בעצם המטרה של הקרן. זה מבנה של חברה גדולה, אתם רואים במרכז את המנכ״ל, מסביב יש כל מיני סמנכ״לים, סמנכ״ל מחירות, סמנכ״ל שיווק, סמנכ״ל כספים, סמנכ״ל פיתוח עסקי. הרבה מאוד אנשים יש להם הרבה מאוד ידע, מתחתם יש עוד אנשים גם עם הרבה מאוד ידע, עוזרים לפתח ולקדם את העסק ולהתמודד עם כל מיני אתגרים שהם בעצם חווים ביום יום. כשאנחנו מסתכלים על בעל עסק קטן, והאמת שגם בינוני, פגשתי גם עסקים של 40-50 עובדים, בדרך כלל בעל העסק הוא לבד. אין לו את כל הסמנכלים האלה, אין לו מישהו שהוא יכול לעבוד איתו. הרבה פעמים אנחנו שואלים את בעלי העסקים הקטנים, איך אתם מרגישים? הם אומרים, מדברים הרבה על תחושה של בדידות, של חוסר יכולת להיעזר באנשים נוספים. ובעצם כאן אנחנו נכנסים לתמונה. הקמנו מערך שנקרא מעוף, זה מערך ארצי שפרוס בכל הארץ, 40 סניפים. המערך הזה מטפל בכ-25 אלף עסקים בשנה שמקבלים ייעוץ, ועוד עסקים נוספים שמקבלים הדרכות. אנחנו נותנים ייעוץ בכל מגוון התחומים האפשרי. הייעוץ הזה ניתן על ידי יועצים מהשוק הפרטי, יועצים שבדרך כלל לוקחים 400 שקלים לשעה ומעלה. פה מדובר בעצם ייעוץ מסובסד, אנחנו לוקחים רק 80 שקלים לשעה. לכל בעל עסק יש זכאות, והוא מחליט איך הוא מממש את הזכאות הזאת, באיזה ייעוץ הוא נעזר ואיך הוא יוכל להתקדם יותר. אנחנו מלווים אתכם בתהליכי מימון, יש קרנות שנותנות הלוואות כמו הקרן בערבות מדינה, יש עוד קרנות אחרות. אם אתם צריכים עזרה בנושא הזה, גם פה אנחנו נותנים לכם ליווי של בעל מקצוע שיעזור לכם להגיע למצב שאתם מקבלים את הכסף מהקרנות. אנחנו עושים קורסים בכל התחומים האפשריים, בעיקר התחום העיקרי שעסקים אוהבים בשנים האחרונות זה נושא של דיגיטלי, ויש לנו הרבה מאוד קורסים בנושא הזה. אנחנו נפגשים עם בעלי עסקים גדולים, אומרים להם איך אנחנו יכולים להגדיל את הרכש לכם מעסקים קטנים ובינוניים, ועוזרים לכם להגיע אל אותם עסקים גדולים, אם זה שטראוס, אם זה אל על, אם זה חברת החשמל וגופים נוספים. יש לנו תוכנית של מסחר מקוון, אנחנו עוזרים לכם להגיע למסחר מקוון. אם אתם במרכז הארץ, אתם יכולים לקבל מענק של עד 10,000 שקלים לכניסה לפלטפורמות רב-לאומיות. יש לנו עוד הרבה מאוד כלים. על מה דיברתי? דיברתי על סביבה עסקית, בכלל הפעילות שלנו בתחום של חקיקה. דיברתי על נושאים של מימון, קרן בערבות מדינה, על ליווי, ייעוץ והדרכה. ומה אני רוצה מכם? זה האתר שלנו, של הסוכנות לעסקים קטנים ובינוניים. כל הכלים שיש לעסקים קטנים, מעבר לגם מה שאמרתי עכשיו, נמצאים באתר הזה. אתם מוזמנים להיכנס לאתר, להפוך להיות לקוחות שלנו, אחד מ-25 או 30 אלף הלקוחות שיהיו לנו בשנה הבאה. תודה רבה על ההקשבה, ואני מאחל לכם המשך יום פורה.